אם תבדקו את התוכנית המפורטת, אז הנושא הבא שלנו הוא RESTful Web Services, פיתוח של RESTful Web Services, תוך שימוש בג'רזי. אבל לפני כן צריך להבין מה זה RESTful Web Services, אז אנא מכם, מופיע כאן לינק לקורס אונליין באתר הבלסקי, קורס שיש בו טופיק מספר 3, טופיק בנושא RESTful Web Services. אז מה זה RESTful Web Service? כדי להבין מה זה RESTful Web Service, צריך קודם כל לוודא שאנחנו מבינים כיצד הווב פועל. בווב יש לנו קליינט וסרבר. יש לנו קליינט שמוציא HTTP request וסרבר שמחזיר תשובה. את זה כולם זוכרים? אוקיי. אחרי שהבנו כיצד הווב עובד, ואנחנו מבינים את המשמעות של המילה ווב, שזה בעצם כל אותם מחשבים שמחוברים לרשת האינטרנט שמתקשרים בפרוטוקול HTTP, פרוטוקול שלפני רגע הסברתי את צורת העבודה הבסיסית שלו, צריך להבין מה זה Web Service. Web Service, מה זה Service בעברית? שירות. שירות, ואנחנו מתכוונים פה לשירות שתוכנית מחשב שרצה על מחשב אחד נותנת לתוכנית מחשב שרצה על מחשב אחר. וכשאומרים Web Service, הכוונה לשירות שניתן ברשת הווב, כתשובה ל-request שמגיע בפרוטוקול HTTP. אז מה זה RESTful Web Service? RESTful Web Service זה בעצם Web Service שפועל באופן הבא. Request יוצא מהקליינט, הקליינט זה איזושהי תוכנית מחשב שרץ על מחשב כלשהו. Request יוצא לכיוון של, לכתובת URL של תוכנית אחרת שרצה על מחשב אחר, request פשוט, רק מה, שימו לב שיש משמעות לכתובת ה-URL המדויקת שבאמצעותה ה-request מתבצע, יש גם משמעות ל-method. זוכרים שלכל request ב-HTTP יש מאפיין שנקרא method, שערכו יכול להיות get, post וכן הלאה? פה עוד מעט נדבר על המשמעות השונה, המשמעות שיש לכל אחת מהאפשרויות בקונטקסט של RESTful Web Service, אבל תחילה בואו נסיים את ההסבר הבסיסי. RESTful Web Service זה בעצם תוכנית מחשב שרץ על מחשב מסוים, שמאפשרת לתוכנית שרץ על מחשב אחר להוציא HTTP request לכיוון של אותו RESTful Web Service, ואותו RESTful Web Service מקבל את ה-request, מבין מה רוצים ממנו, אוקיי? אין פה שום ניהול של סשן, כלומר כל ריקווסט יכלול יחד איתו איזשהו טוקן, איזשהו ID מזהה, כדי שיהיה ברור שהריקווסט הזה תקין, ומה שאותה תוכנית מחשב שקיבלה את הריקווסט עושה, אולי היא פונה לדאטאבייס, אולי היא עושה כל מיני חישובים, היא מחזירה תשובה, והתשובה היא תשובה פשוטה ב-XML או ב-JSON, או אפשר גם בפורמט אחר. תשובה שהקליינט, התוכנית שהוציאה את הריקווסט, מקבלת, ומחלצת מתוכה את הערכים שמעניינים. די דומה למה שראיתם בפרויקט, בקורס הקודם, כשפיתחתם אפליקציה שמאפשרת לראות את שערי החליפין ולבצע אמרה של סכום כסף ממטבע אחד לאחר, זוכרים? תוכנית שבעצם עשתה שימוש ב-RESTful Web Service של בנק ישראל. עכשיו, איפה זה רלוונטי בפרויקט שלכם? בפרויקט שלכם יש לנו את ה... קוד שרץ בקליינט סייד. הקליינט סייד זה בעצם אפליקציה היברידית. מדובר בקוד ב-JavaScript. קוד ב-JavaScript שאנחנו רוצים לאפשר לו להוציא HTTP request ב-AJAX. request לכתובת URL מסוימת. request שהתשובה שתוחזר עבורו תהיה איזושהי אינפורמציה בתצורה של XML או JSON. למשל, במקרה שאותה אפליקציה היברידית שמאפשרת לראות את כל ה-to-do list items, רוצה לקבל את הרשימה העדכנית, אז יצא request לכתובת URL מאוד מסוימת, ותכף נלמד איך צריכה להיראות הכתובת URL הזאת, במתוד מאוד מסוים, כי שימו לב, יש משמעות ל-request אם הוא במתוד get, post או delete וכו', תכף נדבר על המשמעויות השונות,
ומה שיוחזר חזרה משרת ה-HTTP לאותו request שיצא ב-Ajax, מהקוד שאתם כתבתם ב-JavaScript, יהיה JSON, קובץ JSON או קובץ XML, והקוד שלכם ב-JavaScript יפרסר את התשובה שהגיעה, יחלץ משם את הערכים שרלוונטיים ויעשה איתם משהו. אני חושב שיהיה לכם יותר קל לעבוד עם JSON, בדעתי. אוקיי. טבע את המונח RESTful Web Services, אז מדובר במישהו בשם רוי פילדינג, בעבודת דוקטורט משנת 2000. מדובר ב... בעצם, איך אתה אומר, סוג פשוט יותר של Web Service בהשוואה למה שכולם הכירו באותה נקודת זמן. מה שכולם הכירו באותה נקודת זמן זה SOAP. יצא לנו להסביר כיצד עובדים עם SOAP בקורס הקודם? כן? אוקיי. אוקיי, זה צריך חלק כן, חלק לא. SOAP Web Service הוא הרבה יותר מורכב, הרבה יותר כבד מאשר RESTful Web Service. התשובה שחוזרת מ-SOAP Web Service זה מסמך XML גדול וכבד שמתאר את התשובה. התשובה יכולה להיות איזשהו טקסט קטן, אבל התשובה תהיה קבץ XML מאוד מאוד גדול שמתאר את הטקסט הקטן. גם ה-request ל-SOAP Web Service הרבה יותר מורכב, זה לא סתם HTTP request, זה request שיחד איתו נשלח XML שמתאר מה אנחנו רוצים מאותו SOAP Web Service. ונכון להיום, SOAP Web Services פופולריים בעיקר במגזר הארגוני. בווב רואים בעיקר RESTful Web Services. כי הפיתוח של RESTful Web Service, הכתיבה של קוד שפונה ל-RESTful Web Service, הרבה יותר פשוטה מאשר לכתוב SOAP Web Service ואחר כך לכתוב תוכנית שפונה ל-SOAP Web Service. הרבה יותר קל להבין, הרבה יותר פשוט לפתח. בוא נעיף מבט בערך בוויקיפדיה ל-RESTful Web Service. יש כאן טבלה שמסכמת כיצד RESTful Web Service צריך לפעול, או יותר נכון, את המשמעות המדויקת שיש לכתובת ה-URL כשהיא בתצורה מסוימת, והמשמעות שיש לערכים השונים שיכולים להיות למאפיין method. אז תראו, אם ה-request הוא ב-method get, אז מדובר ב-request שיוצא מהקליינט לסרבר במטרה לקבל תשובה, תשובה שהיא למשל XML או JSON שמתאר את כל הסטודנטים, זה במידה שה-request הוא לכתובת URL שמסתיים ב-students. או אם ה-request הוא לכתובת URL שמסתיים ב-items וב-method get, אז הציפי היא שהתשובה תהיה איזשהו JSON או XML שמתאר את כל ה-items ב-to-do list. אם ה-request הוא לכתובת URL שמסתיימת ב-slash coupons, אז אנחנו מצפים, ב-method get, אז אנחנו מצפים לתשובה שהיא בעצם XML או JSON שמתאר את כל הקופונים. אבל אם ה-request ב-method get הוא לכתובת URL שמסתיימת ב-slash coupons, slash מספר מסוים, אז מדובר ב-request שמצפים לקבל בחזרה איזשהו JSON או XML שמתאר קופון ספציפי, או סטודנט ספציפי, או אייטם ספציפי. כלומר, פה יופיע איזשהו מספר מזהה של הקופון או של הסטודנט שאת הפרטים שלו רוצים לקבל. כלומר, כשמדובר ב-request שיוצא מהקליינט לסרבר במטרה לקבל מידע על סטודנט מסוים, או קופון, או כל הקופונים, אז זה יהיה request ב-method get. האם יש שאלות לגבי method get? אוקיי, בואו נדבר על request ב-method delete. אם ה-request שיוצא מהקליינט לסרבר הוא ב-method delete, וה-request הוא לכתובת URL שמסתיימת ב-slash students, אז מדובר ב-request שיגרום למחיקה של כל הסטודנטים. אבל אם ה-request ב-method delete או לכתובת URL שמסתיימת ב-students, slash מספר מסוים, נניח מספר 212, אז מדובר ב-request שמטרתו לגרום למחיקה מהסרבר סייד של הנתונים של סטודנט ספציפי, סטודנט שה-ID שלו, ציינתי אותו פה, בכתובת ה-URL, בחלק האחרון של כתובת ה-URL. מה, חברים, מה קורה? שאלות לגבי ה-method delete? זה מובן? כן? לא להסס. הלאה. אם ה-request הוא ב-method post, אז זה כדי לגרום להתווספות של נתונים של סטודנט חדש,
כלומר, אם הריקווסט הוא במפוד פוסט, לכתובת URL שמסתיימת בסלש סטודנט, סלש מספר כמו 202, אז מדובר בריקווסט שמטרתו לגרום להתווספות של, של סטודנט חדש לדאטאבייס, סטודנט חדש שה-ID שלו, ציינתי אותו כאן, הפרטים ישלחו כפרמטרים שנשלחים בגוף הפנייה, ככה זה כשעובדים בפוסט, הפרמטרים נשלחים בגוף הפנייה, הם לא נשלחים בקווירי סטרינג. שאלות לגבי פוסט? שוב, אני חוזר, request במפד פוסט, זה request שאמור לגרום להתווספות של נתונים לסרבר סייד, התווספות של שורה חדשה לטבלה, או שורות לטבלה. לאט. עוד מעט נראה איך לכתוב את הקוד. כרגע אני רק מסביר ברמה התיאורטית כיצד מצפים מ-RESTful Web Service לפעול. כדי שאם אתה תפתח RESTful Web Service, לדבלופרס אחרים יהיה קל לכתוב קוד שעובד מולו. אוקיי? אם אתה רוצה לקבל את הפרטים על אייטם מסוים, משימה מסוימת, אנחנו מצפים שהסרבר סייד שלך, שהוא RESTful Web Service שפיתחת לצורך העניין, יהיה מסוגל לקבל request לכתובת URL שמסתיימת ב-items/ והמספר של, של אותו אייטם שכרגע הקליינט רוצה לקבל JSON שמתאר אותו. אוקיי? אם הריקווסט, בוא נדבר על פוט, אם הריקווסט הוא במפוד פוט, אז מדובר בריקווסט שמטרתו לגרום לעדכון. אוקיי? עדכון של קולקשן, אוסף גדול של סטודנטים, באמצעות, בנתונים של סטודנטים חדשים. כלומר, אם הריקווסט הוא לכתובת URL שמסתיימת ב/student, וזה במפוד פוט, אני מצפה שיחד עם הריקווסט ישלחו כל הפרטים של כל הסטודנטים שאמורים להחליף את כל ה-entire collection, את כל הפרטים שכרגע יש על הסטודנטים בסרבר סייד. ואם הריקווסט הוא לכתובת URL שמסתיימת ב/student/1912, אז מדובר, והריקווסט הוא במפוד פוט, אז מדובר בריקווסט שמטרתו לגרום לעדכון של פרטי הסטודנט שה-ID שלו 1912, כלומר לעדכון של השורה המתאימה בדאטאבייס. אם אין אייטם כזה, אם אין סטודנט שה-ID שלו זה 1912, אז תיווצר שורה חדשה שתתווסף לטבלה המתאימה. האם האפשרויות השונות, כלומר, האם המשמעות השונה שיש ל-request במפוד get או put או post או delete ברורה לכולם? ברור לכולם? אוקיי. האם לכולם ברור המשמעות אם הכתובת URL מסתיימת ב/ items או / items / מספר? גם זה ברור? אוקיי. אז בואו נחזור חזרה למצגת. מאוד חשוב שכל request יהיה עצמאי, ויחד איתו ישלחו כל הערכים הנדרשים לסרבר סייד כדי לתפעל את ה-request. הסרבר סייד לא ינהל סשן. אין ניהול של סשן כשמפתחים RESTful Web Service, כלומר, לפחות זה לא אמור להיות ניהול של סשן. כל request, אם מדובר ב-request שלא אמור להגיע מכל אחד, רק מי שיש לו הרשאה לכך, אז request שכזה יגיע בצירוף טוקן מסוים. אני אשמח אם תחברו את המזגן, אני מרגיש כמו פינגווין. לא, אני רוצה להפשיר, אני לא מסוגל להתרכז בקור הזה. תודה. אוקיי. הרעיון ב-RESTful Web Service הוא שבסרבר סייד מוחזקים resources, items, אם זה מדובר בניהול של to-do list, או פרטים של סטודנטים. בכל resource יש לו ID. לכל סטודנט יש ID. חיים, בבקשה, זה מפריע. לכל קופון יש ID, לכל אייטם ב-to-do list יש ID, לכל סטודנט, כלומר אנחנו מדברים פה על סרבר סייד שמחזיק resources, ה-resources בפרויקט שלכם זה ה-items שמנוהלים. ה-items הללו נחשבים ל-to-do list
אחד או הרבה to-do list, תלוי מה פיתחתם. אם פיתחתם מערכת שמאפשרת ליותר מיוזר אחד להשתמש בה, אז זה אומר שבסרבר סייד יש הרבה אייטמס, וכל אייטם יש לו ID, והאייטמס האלה אפשר לומר משוייכים ליוזרים. כל אייטם משוייך ליוזר מסוים. יש גם יוזרס, גם כל יוזר זה ריסורס, וכל יוזר יש ID, אוקיי? הלאה. אז תזכרו, לכל ריסורס יש ID, ולכל ריסורס יש איזושהי כתובת URL בעצם שאפשר באמצעותה לקבל את הריסורס, או לגרום למחיקה של הריסורס, למשל אם הריקווסט הוא במפוד דליט, אוקיי? אוקיי. התשובה לא חייבת להיות ב-XML, כמו שאמרנו, זה יכול להיות גם JSON, זה בסדר גמור. הדוגמה שכאן מופיע, אני אפילו לא רוצה לבזבז את הזמן, זה דוגמה של פנייה לסרבר סייד של טוויטר. אני מדלג עליה ואני יושר עובר לשקף שמדבר על JSR 311. JSR 311 זה ספציפיקיישן שמתאר כיצד אמור להיכתב קוד בג'אווה אשר גורם להיווצרות של RESTful Web Service, או ליתר דיוק. implementation של JSR 311 זה בעצם framework שאפשר להשתמש בו כדי לפתח RESTful Web Service. עכשיו, דיברנו על jcp.org, האתר jcp.org, יצא לנו לדבר עליו. תראו, האתר jcp.org זה אתר של Java Community Process, זה האתר שמרכז את הפיתוח והתחזוקה של ה-JSR השונים. כל JSR זה ראשי תיבות Java Specification Request, כל JSR זה בעצם Specification מסוים, לנושא מסוים בעולם של Java. יש הרבה Specifications, הרבה JSRs, ואפשר לראות אותם אפילו בחלוקה לפלטפורמות. יש JSRs בנושא של, בתחום של Java EE, בתחום של Java SE ו-Java ME. זוכרים? דיברנו פעם על סוגים השונים של ג'אווה. אז JSR 311 הוא ספסיפיקיישן שחברה יכולה לקחת אותו ולממש אותו. לממש אותו זה בעצם לפתח קלאסס וכלים שאפשר יהיה באמצעותם לפתח RESTful Web Services. עכשיו, אנחנו נלמד כיצד לעבוד עם ג'רזי. ג'רזי הוא Open Source Project שאפשר לומר עליו שהוא מהווה implementation של ה-specification JSR 311. וקל מאוד להשתמש בג'רזי, אפשר להשתמש בו כשמפתחים באמצעות טומקט, כלומר הוא מתאים לשימוש פה בקורס. אז זהו, שג'רזי הוא לא אח של ג'רבי ולא דרבי, אין קשר. עכשיו, בגרופ כבר שמתי לכם לינק עם ריסורסס נוספים שאפשר באמצעותם ללמוד לפתח בג'רזי, וגם לינק להוריד דוגמת קוד ראשונית. לדעתי יהיה לכם קל יותר אם תורידו את הדוגמת קוד הראשונית, או דוגמת קוד שכבר פתוחה אצלי כאן, לא ג'רזי. דוגמת קוד, שתכף נעבור עליה, דוגמת קוד שמראה שימוש פשוט בג'רזי לצורך פיתוח של RESTful Web Services. המפתח להבנה של הדוגמת קוד הוא שבג'רזי כבר יש קונטרולר, יש סרבלט שמתפקד כקונטרולר. אני, כשאני מפתח RESTful Web Service באמצעות ג'רזי, אני מקבל קונטרולר מוכן שאפשר לעשות בו שימוש. לכן קל מאוד להשתמש בג'רזי בפיתוח של הסרבר סייד. פיתוח הרבה יותר קל, הרבה יותר מהיר, אני נדרש לכתוב משמעותית פחות קוד. ואם אנחנו מסתכלים על ה-web.xml, אותו קובץ XML שבעצם מתאר את ה-web application שיש בו שימוש בג'רזי, כי חבר'ה, להשתמש בג'רזי זה לפתח dynamic web project, זה בעצם לפתח פרויקט בדיוק כמו שאתם רגילים לעשות עד כה בקורס שלנו. ושימו לב, יש לנו בפרויקט את הקובץ web.xml, שאם אני אעבור עליו, אני אראה שמה שיש בו
שימו לב, זה XML element servlet שמודיע על קיומו של servlet שכבר נכתב עבורנו, ואני מתכוון לסרבלט הספציפי הזה. מי שפיתח אותו זה החבר'ה שפיתחו את ג'רזי. ופה אני בעצם נותן שם לסרבלט הזה, כדי שאחר כך אני אוכל להתייחס אליו במיפוי, ב-XML element servlet mapping שאתם מכירים. פה יש לי גם שימוש ב-init param, שימו לב, שבעצם מהווה סוג של קסטומיזציה לשימוש בסרבלט הקיים. אתם זוכרים שיש אפשרות לשלוח init parameters מתוך ה-web.xml לסרבלט שלנו? זוכרים שתרגלנו את זה? אז זה בעצם מה שקורה כשאתה משתמש בג'רזי. כשאתה משתמש בג'רזי, יש כבר סרבלט מוכן שאמור לשמש כקונטרולר, ובאמצעות ה-XML element init param אני מקנפג את הסרבלט הקיים. הקי שפה אני מציין צריך להיות הקי הספציפי הזה, והוואליו צריך להיות השם של הפקאג' שפיתחתי, שכולל בתוכו קלאסס, שאני רוצה שג'רזי יעשה בהם שימוש, יתפעל אותם. מה זאת אומרת יתפעל אותם? תכף נראה. כלומר, אתם כותבים את הקוד שלכם כשאתם משתמשים בג'רזי, והקוד שאתם כותבים מאוד פשוט, תכף נראה, זה בעיקר הגדרה של קלאסס, למשל קלאס קופון, כדי לקבל חזרה נתונים של קופון מסוים. וכשאתם משתמשים בג'רזי, אז יש לנו כבר סרבלט שמתפקד כקונטרולר, אני רק מקנפג אותו באמצעות init param element, מציין את השם של הפקאג' שבו יש את הקוד שאני כתבתי. ואת זה אני מציין באמצעות init param element, שכולל param name עם הערך הזה, וparam value עם הערך הזה. ה-load on startup זה בסך הכל כדי לגרום לסרבלט הזה להיטען מיד איך שמפעילים את ה-web container. אחד זה אומר שהוא יטען באופן מיידי איך שמופעל ה-web application, שלא יהיה delay. אני לא בדקתי, צריך להסתכל, אני לא זוכר. זה משהו ש... אם אתה רוצה לגרום לסרבלט להיטען באופן מיידי, כדי שהוא יהיה זמין בזיכרון ולא נתיר לנו, לא יהיה שום דיליי, אז load on startup עם ערך אחד. אפשר לבדוק בספציפיקיישן מה האפשרויות הנוספות. הנה, אפשר לראות את זה כאן. If the value is a positive integer or zero, the container must load and initialize the servlet as application is deployed. יש לך פה את ההסבר. ובסרבלט מפינג, שימו לב מה אני מציין. אני מציין ש... כל request לכתובת URL שמסתיימת ב/rest/ ולא משנה מה שמופיע, מה מופיע בהמשך, תופנה לסרבלט שזה שמו. הכוונה לסרבלט שיש לנו בג'רזי. האם זה מובן לכולם? אוקיי. אתם יודעים, בואו נעבור לדוגמה, נראה את הדוגמה, אחר כך נעזור למצגת, אם יש דברים שלא ראינו, אז נדבר עליהם. בדוגמה הזאת יש לנו את ה-web.xml, ופה ב-Java Resources, ב-SRC, יש לנו את הקלאס Hello World. עכשיו, בקלאס Hello World אפשר לראות שאני משתמש פה ב-annotation strudel path, כדי לציין שכתובת, ש-request לכתובת URL שמסתיים ב/HelloWorld, ואני מתכוון לריקווסט שהגיע לטיפולו של הסרבלט שיש בג'רזי, אותו סרבלט שמתפקד כקונטרולר, במקרה כזה הריקווסט יועבר לקלאס Hello World. וכאן אני מציין באמצעות הנוטיישן שטרודל גט, שאם הריקווסט הוא במתוד גט, אז אני מעוניין שהפונקציה הזאת ייכנס לפעולה, ומה שהיא מחזירה יוחזר חזרה לקליינט בצירוף המיים טייפ שמצוין כאן. כלומר, מה זה בעצם אומר? זה אומר שאם אני מריץ את מה שיש לנו כאן, בואו נראה מה יש לנו פה שנייה, למה יש לנו פה שגיאה, זה נראה לי מקודם אולי, אוקיי, בואו נריץ את, נפעיל את טומקט,
נראה שאין פה שגיאות. אתם זוכרים שמאוד חשוב, כשמריצים את טומקט, לשים לב להודעות שגיאה, כי אם יש הודעות שגיאה, כנראה משהו ב-web.xml לא בסדר. לראות את ההודעת שגיאה, לקרוא אותה בזהירות, לסגור, לתקן ולוודא שאין שגיאה. אם יש שגיאה בהפעלה של טומקט, אין מה להמשיך הלאה. אוקיי? תזכרו את זה, מאוד חשוב. אוקיי, אחרי שהפעלתי את את טומקט, אני רוצה לראות את הלו ג'רזי בפעולה. מה זאת אומרת לראות את הלו ג'רזי בפעולה? זה בעצם לפנות ל-Hello Jersey בכתובת URL מתאימה. שם ה-Web Application Hello Jersey / לפי המיפוי שציינתי ב-web.xml ה-request כדי שיהיו טופל על ידי ג'רזי, צריך להסתיים ב/res/משהו. ואם ההמשך יהיה מה שמופיע כאן, Hello World, אז אני מצפה שמה שיקרה, זה מה שמופיע פה בתוך המתודה getClishedMessage. בעצם מה שאנחנו רואים כאן, זה את האוטפוט שחוזר מכאן. עכשיו, כיוון שרשום פה text/plain, אז המיים טייפ של הרספונס שחזר הוא text/plain. שזה אומר שאם למשל היה פה החזרה בצירוף של תגיות, HTML, התגיות האלה היו אמורות להופיע כאן. טוב, תעשות לסגור ולהתחיל מחדש, לעשות deployment מחדש, ואז אנחנו נראה את התגיות כאן as is. שוב, כי ביקשתי שהמיים טייפ של התשובה שמוזרת על ידי הפונקציה הזו יהיה text/plain. אם הייתי מבקש text/html, אז המים טאפ, אז היה גורם לכך שהייתי רואה את ההודעה בצורה ברורה בלי התגיות. זה היה גם מופיע בטקסט גדול. בואו נראה את הדוגמה השנייה שיש לנו כאן. יש לנו הגדרה של הקלאס קופון, וכאן מצוין כדלקמן. request לכתובת URL שמטופל על ידי הקונטרולר של ג'רזי, כלומר request שבעצם הוא ל-localhost.8080, כי אנחנו מדברים פה על אותו למחשב, /hello-jersey, כי זה שם הפרויקט, /rest, כי זה מה שציינתי ב-web.xml, ציינתי שכל request לכתובת URL שמסתיימת ב-rest, ולא משנה מה מופיע בהמשך, זה request שיטופל על ידי הקונטרולר של ג'רזי. ואם אני רוצה שהריקווסט יגרום להפעלה של הפונקציה getUser, אז זה צריך להיות ריקווסט שמסתיים ב/coupons, /איזשהו מספר, ואז מה יקרה? במקרה כזה תהיה התאמה לערך שמופיע פה בצירוף ה-annotation strudel path, שזה אומר שהקלאס קופון ייכנס לפעולה עבור הריקווסט הספציפי הזה. ובמקרה כזה אפשר לראות שכיוון שגט יוזר מסומנת באנוטיישן שטרודל גט, זה אומר שאם הריקווסט הוא במתוד גט, אז גט יוזר תיכנס לפעולה. ולפי האנוטיישן שטרודל פרודוס אפשר להבין שמה שיוחזר, יוחזר בצירוף המיים טייפ text/html. עכשיו, מה יוחזר כאן? שימו לב שגט יוזר מוגדרת בצירוף פרמטר 1 בשם ID מסוג סטרינג, אבל הוא מסומן באנוטיישן שטרודל פאף פרם, ובסוגריים קופון ID, שזה אומר מה? הערך שמתאים פה למה שמופיע כאן, זה בעצם הערך של פרמטר שנחשב פה כפרמטר של הפאף, כפאף פרם. והדרך לקבל את הערך שהופיע פה בסוף בכתובת ה-URL שמכוונת לקלאס קופון, היא באמצעות שטרודל פאף פרם, ובסוגריים קופון ID, השם שציינתי פה. מה שאומר שגט יוזר תופעל, ומה שישלח לתוך ה-ID זה הערך שהופיע בחלון ה-URL, בכתובת ה-URL, סליחה, בסוף. כלומר, מה שיקרה כאן, כשאני רושם 123, זה שיצא request אשר יגיע לקלאס קופון, הפונקציה שתפעל לגט יוזר כי היא סומנה בשטרודל גט, וה-request הוא במתוד גט, ומה שיוחזר זה הטקסט details about coupon בצירוף הערך של ה-ID, ומה שנכנס פה לתוך ה-ID זה בעצם הערך של ה-path parameter ששמו coupon ID, מה שבעצם נשלח לכאן פה בהמשך. שאלות לגבי הדוגמית הזאת? עכשיו תראו, יש הרבה annotations שאפשר להשתמש בהם.
לא רק האנוטיישן שאנחנו ראינו, יש אנוטיישנס נוספים. זו דוגמה מאוד דומה למה שראינו. ניר, דיברת? כן, ניר, אז אתה דיברת? רומן? מקס, סליחה, מקס. נו, מקס, באמת. מה יהיה? עצרת אותנו. אתה לא יכול לעצור אותנו ככה בזמן ההקלטה. בוא נסתכל על annotation strudel query param. אם ה-request כולל query string, אנחנו יכולים בקלות לחלץ הערכים שמגיעים ב-query string. למשל, בדוגמה הזאת, ה-class currencies exchange rate ייכנס לפעולה אם הכתובת URL מסתיימת ב/CRX, ואם ה-request הוא ב-method get, הפונקציה get currency exchange rate תופעל. ואם ה-request כלל גם query string, אז שימו לב שהערך של פרמטר בשם currency שהגיע ב-query string הוא זה שישלח לתוך הפרמטר currency name. ואם לא הגיע query string שכולל בתוכו את הפרמטר currency, אז ה-default value שיהיה, שימו לב, אני מציין אותו באמצעות ה-notation, strudel default value. אז מה שיהיה ה-default value זה ה-string ILS. הפירוט של ה-annotations כן, כן. annotation בג'אווה זה כמו attribute ב-C#. אתה יכול לפתח annotations חדשים, כמו שעשו פה החבר'ה שפיתחו את ג'רזי, חבר'ה שבעצם לוקחים חלק בפרויקטים שונים שמפותחים ב-java.net. דיברנו על java.net? אז כאן, על ידי java.net מפותח ה-open source project ג'רזי. וכן, strudel query param זה annotation שבאמצעותו אני יכול לציין כאן איזשהו שם של פרמטר שאני מצפה שיגיע בקווירי סטרינג, שאת ערכו אני רוצה שהקוד שייווצר מאחורי הקלעים ידאג להכניס לתוך הפרמטר שכאן מופיע השם שלו, currency name. ופה אני מציין שאם במידה לא יגיע בקווירי סטרינג פרמטר ששמו currency, אני מעוניין שהסטרינג שיכנס ל-currency name יהיה הסטרינג ILS. לא, מוגדר, יש פה הגדרה של פונקציה בשם get currency exchange rate עם פרמטר אחד בשם currency name מסוג string. הפרמטר הזה מסומן בשני annotations. אין בעיה, כמו שאפשר לסמן הגדרה של קלאס ביותר מ-annotation אחד, כמו שאפשר לסמן הגדרה של פונקציה ביותר מ-annotation אחד, גם פרמטר בפונקציה אפשר לסמן במספר annotations. וזה בעצם מה שקורה כאן. אוקיי? בסדר? נכון. נכון, כשאתה עובד עם JUnit, אתה משתמש בכל מיני annotation. אין בעיה להצמיד לאלמנט. אלמנט זה יכול להיות הגדרה של קלאס, הגדרה של פונקציה, הגדרה של משתנה יותר מ-annotation אחד, ואנחנו עושים את זה כאן וזה עובד. כדי להתייחס ל-path segments, את זה כבר ראינו, אנחנו... עצרתי. חברים, סליחה, אתם מפריעים. אוקיי. לחלץ ערכים שמופיעים בפאת' עצמו, אז את זה כבר ראינו מקודם. דוגמה לפוסט, אין לי כאן דוגמה לפוסט, אבל זה מאוד פשוט, משתמשים בשטרודל פוסט. הפרמטרים שיגיעו, אפשר לחלץ אותם. תראו, מי שיפתח את הסרבר סייד של הפרויקט המשולב באמצעות ג'רזי, אתם תצטרכו להיכנס לדוקומנטיישן, לראות את כל האנוטיישנס הקיימים, ויכול להיות שתידרשו פה קצת ללימוד עצמי, אבל אני אעזור לכם. יש לנו תרגול בכל מפגש, שבו אני אשב איתכם, ואני אעזור לכם להתמודד עם הדברים. אוקיי,
יא, לגבי פאס, כן, בהחלט. שטרודל פאס, בעצם כבר הסברנו את זה מקודם. אין פה משהו מיוחד. שימו לב שכל אחת מהדוגמאות שמופיעות במצגת, יש גם וידאו שמסביר, זה גם יכול לעזור. יש שאלות לגבי מה שהסברתי, בנוגע לפיתוח RESTful Web Services באמצעות ג'רזי? אוקיי. אני מציע לכם לעבוד עם הדוגמה שהכנתי, לקחת אותה. אנחנו נצא עכשיו...